אחד הדברים הגדולים ביותר שיש בעולם לכל אחד ואחד מאיתנו זה להציב לעצמנו מטרה. אתה יודע מה אתה רוצה מעצמך? אדם שלא יודע מה הוא רוצה מעצמו והוא נפל כאילו מהחלל, זה עבם, אין ממי לדבר בכלל. אדם חייב להיות חדור מטרה, לדעת מה הוא רוצה מעצמו, מה מטרת חייו, לאן פניו פונות. אתם יודעים שהשורש של המילה אני, שאתה אומר אני, מה אתה מתכוון שאתה אומר אני? מי זה האני שבך? מה זה האני הזה? שורש של המילה אני מהשורש של המילה אנ. אנ זה לאן, מה הכיוון שלך בחיים שלך? אני רוצה, אני, מה זה אני? אנ, לאיזה כיוון פניך מועדות? כשאדם חדור מטרה, קודם כל הוא הציב לעצמו מטרה, ואחרי שהוא הציב אותה, הוא חי אותה, וזה מה שאמרנו שבוע שעבר, שיתברר ויתאמץ אצל האדם מה חובתו בעולמו, יש לו מטרה. הוא יודע מה אני צריך, מה אני רוצה, למה באתי. אחד נחת על הירח ולא יודע מה רוצים ממנו. שלחו אותו לשליחות ולא יודע מה השליחות. זה שליח? זה בן אדם לא נורמלי. אדם נורמלי ששלחו אותו לשליחות, הוא למד את השליחות, הוא מבין מה צריך לעשות, הוא יודע מה אסור לו לעשות, ושלחו אותו לריגול, הוא מבין למה, מה הוא צריך לראות, איזה נתונים מבקשים ממנו לדעת. מה זה? אחד הלך בו, רגע, מה רצו ממני? אחד הולך למכולת, מה אני צריך? לא זוכר מה אשתי אמרה. אדוני, אתה לא יודע מה אשתך אמרה, או שתלמד זה בעל פה, שתיקח פתק. ללכת למכולת, ללכת לקניות בלי לדעת מה אתה רוצה לקנות? זו שטות. אם ללכת למכולת, רבותיי, בלי לדעת מה לקנות זו שטות, רבותיי, לחיות בעולם שלנו, בלי לדעת מה אתה רוצה מעצמך, מהי מטרת חייך, למה אתה חי, ולמה אתה מת? למה יצרו אותך בכלל? כוח אתה נוצר, כוח אתה נולד, כוח אתה חי, כוח אתה מת, כוח אתה תלך לשמור, הכל על כורחך. אז בוא נעצור רגע. אני כל הזמן אומר, אנשים בודקים חיפושיות, ובודקים לטאות, ובודקים איגואנות, ובודקים פילים. הם יודעים הכל על הבריאה, על כוכבים ועל מזנות, ועל תנועת השמש. מה הם לא בדקו? דבר אחד הם לא בדקו. סלח לי, מה אתה עושה פה? מי אתה? וואלה, לא חשבתי על זה. אתם מבינים כמה זה, כמה זה, כמה זה מטורף? כאילו, הכל אתה יודע, כאילו, מי אתה, באמת לא יודע. מה שאתה אומר, מה הולך כאן? הוא יודע הכל, רק הוא לא יודע איפה הוא גר. איזה מין בן אדם זה? הוא יודע הכל, הוא לא יודע מי הוריו. הוא יודע הכל, הוא לא יודע... מה הולך כאן? כשאדם מציב לעצמו מטרה, יש משמעות לחיים שלו. יש משמעות לחיים שלו. רבותיי, תבינו מה אני אומר. המילים האלה, רבותיי, גדולות. אדם שיודע מהי המשמעות של החיים שלו, יש לו מטרה, יש לו משמעות לחיים. הוא לא נכנס לדיכאונות. הדיכאון והדכדוך, רבותיי, באים בדרך כלל מכלום. אני לא יודע מה אני רוצה מעצמי. אני מבולבל. אני מסובך בנבחי החיים. אתם יודעים, בעל הרמח"ל בספרו מסילת ישרים אומר שהעולם הזה דומה לגן המבוכה. הייתם פעם בלונה פארק, יש שם מבוך. אתה נכנס, בום. אתה נכנס בזכוכית. וואלה, בוא, בום. צריך להיות חכם לדעת לצאת מהמבוך. אומר מסילת ישרים, העולם הזה דומה לגן המבוכה. גן המבוכה אומר שהיו נוהגים לעשות את זה אצל מלאכים ושרים. שהיה נכנס לגן, ויש מלא עצים, הוא מתחיל להסתבך בפנים בתוך המבוך. אומר הרב, תראה, אם אתה לא מכיר את הדרך להגיע למלך, אומר, הכי חכם בעולם, זה שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך, אתה רואה איזה זקן, ואומר לך, תשמע אדוני, אני הייתי פה עשרות פעמים, טק, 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 אתה בפנים. הטיפש רבותיי, החכם לומד מניסיונם של אחרים, והטיפש אפילו מהניסיון של עצמו, לא לומד. בוא נהיה חכם. רבותיי, בואו נהיה חכמים. לומדי התורה נקראו חכמים, אבל אף פעם לא חכמים. תמיד נקראו תלמידי חכמים. מרן הרב עובדיה, תלמיד חכם גדול. מה אתה קורא לתלמיד חכם? הוא חכם. תמיד יש מה ללמוד. הוא אף פעם לא מפסיק ללמוד. הוא אף פעם לא אומר זהו. עצרתי. אתם יודעים, התורה, תראו, התחילה בבראשית, בבית. אתה יודע למה? כי א' אתה עוד לא יודע.
כל גמרא מתחילה בדף ב', מה עם דף א'? כי כשתלמד את כל השעס, אגיד לך, בוא הנה, אתה יודע, א', אפילו אף אתה לא יודע, תתחיל מההתחלה, אתה לא יודע כלום. מה אתה יודע מהחיים שלך? תמיד תלמד, תלמד ותלמד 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 ואין סוף. אין סוף לכמה צריך ללמוד, אם זה מידות, ואם זה דרך חרץ, ואם זה תורה, ואם זה בן אדם אחד לרוב ובן אדם למקום, ואין סוף קצהו גבול ללימוד. שאדם חדור מטרה, והוא הציב לו את המטרה, והוא רואה את הפסגה והוא הולך אליה, אבותה הוא יגיע לשם. אתם יודעים, השבת הזאת, תהיה הפטירה של הרב מרדכי שרעבי עליו השלום, שהיה מקובל עצום, צדיק יסוד עולם, תלמיד חכם עצום. אתמול שמעתי שיחה של הרב בניהו שמואל, השם ישמור אותו ברדיו, והוא סיפר, הוא היה קרוב אליו הרבה, והוא סיפר שסיפר להם הרב מרדכי שרעבי עליו השלום, מה הייתה דרשת הבר מצווה שלו? אמרו לו, מה אמרת בבר מצווה? בתימן, מה הוא דרש? אתה רוצה לשמוע מה הייתה הדרשה בתימן? תבינו מכאן רבותיי, כמה התימנים שלנו היום, שגזזו להם את הפאות, והורידו להם את הקמיס ואת הכיפה, וזרקו אותם לקיבוצים, תראו איפה הם נמצאים, תראו מה היה פעם. הרב מרדכי שרעבי עליו השלום אמר להם, בבר מצווה שלי, גיל 13, נבחנתי על כל הלכות שחיטה וטרפות, ואמרתי להם את כל ההלכות בעל פה, שמעתם? הלוואי שמישהו בגיל 50 ידע את זה, ואחרי זה העמדתי להם סכין, ושחטתי כבש, וכולם בסעודה אכלו ממנו. שמעתם בן 13? היום בגיל 13 הוא לא יודע איפה הוא גר. הוא לא יודע מה רוצה מעצמו. ותבינו רבותיי, מה זה המטרה שעמדה להם מול העיניים? אנשים שהגיעו לפה מתימן, אנשים שעלו לארץ מתימן, רבותיי, גיל 15-16, דיברתי עם זקנים ביהוד. אומר לי, באתי לפה, ידעתי, הרב, רגע, ובגיל 15 הרב מרדכי שרבי עליו השלום נבחן בעל פה, על כל ארבע חלקי שולחן ארוך, עם שולחן טור ובית יוסף. 15, הכל בעל פה. אתם יודעים מה זה ארבע חלקי שולחן ארוך? תלמד פעם רק איזה קטע בשביל ללמוד לרבנות, תראה מה יוצא לך אשן מהאוזניים. גיל 15 נבחן בעל פה, ורבותיי שתימנים בוחנים, אצלהם אין משחקים, יש מחוות ביד, יש לך טעות, אתה מקבל לתוך המוח שלך. אין משחקים, שם לומדים! רבותיי, זקנים ביהוד סיפרו לי, באתי לארץ, ידעתי את השולחן ערוך ישר והפוך בעל פה. וזרקו את המחוצה. הם היו חדורי מטרה, רבותיי, בתימן חוץ מאלוקות ותורה לא ראו כלום. ככה למדו. מי שעשה טעות, הרב הרביץ לו. הוא לא בא לאבא שלו. אבא שלי אומר, בפרס היית בא, אומר לאבא, אבא, המורה הרביץ לי. אבא מוריד לך גם סטירה, למה הרביץ לך? אם המורה הרביץ לך סימן שאתה לא בסדר, גם אני צריך להוריד לך כפה. היום אבא הרביץ, בוא איתי למורה. בוא אני פוצץ אותו. אתם מבינים איך זה נראה העולם? למה? איזה דור אנחנו? תגידו לי, מה המטרה? אין מטרה. אף אחד לא יודע מה הוא רוצה מעצמו. אף אחד לא מבין מה הילד צריך. מה אתה רוצים שילד שלך? וואלה, מה שטוב לו. מה שטוב לו, וואלה, כבוד הרב, באמא שלי, מה שטוב לו. הוא רוצה שיהיה נרקומן, שיהיה נרקומן. זה נקרא מטרה? אבא אומר לי בטלפון, כמו שאמרתי לך, אני לא רוצה לעשות ברית לבן שלי, שיגדל יחליט. זה נקרא מטרה? אתה בתור אבא לא מכוון את הבן שלך, מה אתה רוצה ממנו? לאן אתה לוקח אותו? לאיפה אתה מכוון אותו? ואתה את בריתי תשמור. זה שאתה לא עשית לו ברית מילה, אתה הרסת אותו, אתה נתת לו שישלוט בו כל מיני רוחות רעות. הזוהר הקדוש אומר, בר מינן כל יום שעובר ילד ונשאר עם האורלה, איזה תומה נכנסת בו. אבא שלפני שבכלל, הילד שלו נולד, לא חינך את הבן שלו. איך מחנכים ילד לפני שנולד? שמרת טהרת משפחה? ראית פעם בזוהר הקדוש מה זה בני נידה? הנה הוא חציפין דעל, מה אומר הזוהר הקדוש? זה החצופים הכי גדולים בדור. מסכן, מה ילד הזה השם? הוא נושא את חטאת אמו, חטאת אביו. למה? למה אתה לא חדור מטרה? למה אתה לא מבין שיש כאן אחריות כבדת משקל יותר מהקשקוש שלך? יותר מהתאווה המטופשת שלך? יש כאן ילד שהולך להיוולד. אולי תהיה קצת יותר מפוגס, יותר אחרי למעשים שלך? אחריות זה דבר גדול. אבא ששם את הבן שלו ללמוד אצל מורים שהם סוררים ומורים, שמלמדים את הבן שהעולם נברא במקרה, ממש במקריות מוחלטת, שאין דין ואין דיין. לא יעשה הנער ולא יחטא, תגידו אתם, למה שהוא לא יעשה עבירות?
אין עין רואה, אין אוזן שומעת, מותר לגנוב, אסור להתאפס. אח שלי כאילו, מה? אברהם אבינו היה חדור מטרה. אברהם אבינו ידע מה הוא רוצה מעצמו, וידע גם מה הוא רוצה מזרעו, והבורא יתברך אומר לו, הקדוש ברוך הוא אומר, וכי ידעתי ולמען אשר יצווה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך אדוני. איך השם? מה זה ידעתי? ואני אוהב אותו. אבל ידעתי זה גם אני יודע. אין ספק, אתה יודע למה? אתם יודעים איזה אבא לא יודע מה הוא רוצה בשביל הבן שלו? שאל אתכם שאלה, איזה אבא לא יודע מה הוא רוצה בשביל הבן שלו? אבא שלא יודע מה הוא רוצה לעצמו. הוא בעצמו מבולבל, הוא לא יודע מה לבחור. שואל אתכם, יש ספק לאבא אם להדריך את הבן שלו בדרך נכונה או לא? אבל הוא בעצמו לא יודע דרך הנכונה. ראיתם פעם תלמיד חכם שלא ירצה שהבן שלו יהיה תלמיד חכם? איך אמר פעם מישהו? מי שאינסטלטור אומר לבן שלו, תראה, אתה תעבוד בכל, רק אינסטלטור אל תהיה חמור כמו אבא שלך. מי שבנאי, אתה הכל תהיה, רק אל תהיה בנאי. תהיה מהנדס. המהנדס אומר לבן שלו, אל תהיה חמור, תהיה מהנדס, אין לך יום ולך לילה, לך תהיה טייס. הטייס אומר לבן שלו, אל תהיה טייס. יש רק אחד שאומר לבן שלו, אבא שלך תלמיד חכם, יהיה רצון שתהיה תלמיד חכם פי 10 יותר ממני. היחידי שרוצה שהבן שלו כמוהו יותר ממנו, זה רק תורה. כי זה סוי האמת. עבודה ברחוב זה לא מטרה, עבודה זה אמצעי להשיג כסף. תורה רבותיי זו מטרה. תורה זה דרך, זה קו, זה מסלול, זה חיים. גדולה תורה שנותנת חיים לעושיה, כי חיים הם למוצאיהם ולכל בשרו מרפא. זו התורה שלנו. חיים. וחיי עולם נטע בתוכנו. אברהם אבינו יודע מה זה בן, יודע מה זה חיים. הוא דואג לכל העולם ובוודאי לבניו. וכשיש לו ניסיון, רבותיי, אז הוא בודק את עצמו היטב. הוא בודק מה המטרה, ולפי זה יודעים לעשות, לברור מה כן ומה לא, את מה לזרוק ואת מה להשאיר. יש לו שני בנים. אברהם, יש לו שני בנים. יש לו את יצחק ויש את ישמעאל. נו, גם זה בן שלו. הוא אהב אותו. כתוב, בניסיון העקדה כתוב שם. קח נא את בנך את יחידך. אמר לו שניהם יחידים, זה יחיד לאמו, זה יחיד לאמו. אשר אהבת, אני אוהב את שתיהם. שמעתם? אני אוהב את שתיהם. אברהם אבינו אוהב את ישמעאל. אז אברהם אבינו אוהב את הבן שלו. ואברהם אבינו גם את ישמעאל לא מפסיק להדריך, אפילו שהוא יודע שהוא פרא אדם. הוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. הוא אוהב אותו. המדרש מספר שאחרי שאברהם זרק את ישמעאל וכולי והגר, אברהם אבינו אומר המדרש, בא לבקר את ישמעאל. שמו איזה אבא. הוא זרק אותו, אבל הוא איתו. הוא בא לבקר אותו. אבל ישמעאל לא היה בבית, הוא הלך לעבוד. אז הוא רואה את אשתו, הוא דופק בדלת, אז היא פותחת, אומרת לו, כן, מי אתה? אומר לה, אני אבא של ישמעאל. אה, שלום, יופי, מה אתה רוצה? לא הכניסה אותו, לא, בוא תשתה, בוא תאכל, לא. איפה הכניסה את אורחים? אמר לה, איפה ישמעאל? אמר לו, בעבודה. אמר לה, תגיד לו, אבא אמר, דלת, המשקוף של הדלת שלך רעוע, תחליף אותו. הוא כבר יבין מה הוא אומר. אברהם בא, ישמעאל בא, כן, אשתי מה? היה פה איזה זקן. אבא שלי, מה הוא אמר? אמר, המשקוף של הדלת רעוע, תחליף אותו. אמר לה, כן? יאללה, עופי. אבא שלו התכוון להגיד לו, זרוק את האישה הזאת, זה אבלה, זה לא אישה. ככה מתנהגת? זרק אותה. אחר מכן, תקופה עוד פעם, אברהם אבינו בא לישמעאל לבקר אותו, עוד פעם הוא לא היה בבית. שלום עליכם, בבקשה תאכל, תשתה. אמר לה, תגיד ישמעאל שיבוא אבא, אמר, הקורה שמת בבית יציבה, תשמור עליה. זאת אומרת, הוא לא עוזב. גם אם אני תפסתי ממך מרחק, אני עדיין איתך. אברהם אבינו חדור מטרה, הוא איש חסד. גם שהוא נתן ברקס שבוע שעבר שראינו לילות, עוף מפה, יפרדנה מעליי, זה לא סותר, אני עדיין אוהב אותך. יש אנשים לוקחים, אני אוהב אותך. תדע לך, כשאתה תצטרך אותי, אני אמסור נפש בשבילך. מי הלך למלחמה, רבותיי, עם ארבעה מלאכים, מלחמת חורמה? מפלצות, רבותיי, מיליונים של אנשים, הולך עם 318 איש, למאן דאמר אחד, ומאן דאמר שני, 318 זה גימטריה אליעזר, אז רק הוא ואליעזר יצאו למלחמה. והוא זורק עליהם חול. וזה הופך להיות פצצות ומרגמות ומזלטים, ואני יודע מה, ומחסל את כולם. זה אברהם אבינו. מי ייתן קשקח חרבו? זה אברהם אבינו.
למה? אנשים אחים אנחנו. אני עוזר לך. אין שום סתירה. רבותי, שאנשים חושבים, אתה דתי? אתה תפסת צד, אתה עכשיו דתי, ועכשיו אתה לא קרוב אליי, כי אנחנו כבר לא יושבים ביחד לעשות דחקות, מתקות, קטקות, אז אנחנו על הפנים. לא! אני אוהב אותך. שתהיה לך שמחה, אני אהיה איתך, ושיהיה לך בעיה, חלילה, אני אעזור לך. זה שאנחנו נפרדים בדרך, זה לא אומר כלום. פשוט הדרך שלך לא מתאימה לי, אח שלי, הכל בסדר. אני אוהב אותך, ואני אדאג לך, ואתפלל בעבורך, והלוואי שתזכה גם אתה לתשובה שלמה. אבל אין לי שום שנאה, חלילה, אני לא שונא אותך. חדור מטרה. זה לא סותר כלום. ואברהם אבינו יודע שאפילו שאני אוהב את הבן שלי, באה שרה ורואה את יצחק ישמעאל מצחק את יצחק. חזל אומרים, מה זה מצחק? שלוש עבירות. עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים. היה הורה עליו חיצים. מה לא אומר זה? גרש את בן האמה הזאת, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. הלו הביתה. וירא לאברהם אודות בנו. כואב לו, בונה זה בן שלי. מה את אומרת כזה דבר? הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, כל אשר תאמר לך שרה שמעה בקולה, הביתה. וישכם אברהם בבוקר, רבותיי גם פה הוא משכים בבוקר, לא רק בעקדה. מה אתה ממהר לזרוק את הבן שלך מהבית? השם אמר מיד. היקח חמץ, שם לה על הכתף, יאללה, ברה! יאללה, רוחו ביומנון, יאללה, הביתה. שלח אותה. ותלך בתתע במדבר באר שבע, מוצא אותה מלאך וכו'. היא בעצמה, אמא שלו, יודעת מי זה ישמעאל. היא הולכת, כשהוא היה מתחת לאחד השיחים שהוא חולה, חולה, זרוק תחת אחד השיחים, קודח מחום, אין לו מים, והיא בוכה, ותלך ותשב, כי מתחווה קשת. מה זה מתחווה קשת? מרחק של שני קשתות. דיינו, אם מתחווה קשת, הטווח שלה הוא 100 מטר, יש 200 מטר. למה? אומר הברטנורה, תקשיבו טוב, אמא שלו, עם כל זה שמתפלל עליו שהוא חולה, היא יודעת, אסור לעמוד בטווח שלו, הוא יכול לראות בחץ להרוג אותי. תפוס מרחק. שמעתם מה אני מדבר? תבינו. מטורף. אבל אברהם אבינו, רבותיי, יודע לעשות הבדל בין רגש לבין שכל. נכון, הרגש אומר כך. נכון, הרגש אומר לא לשחוט את בני. אבל יש שכל. השכל שולט. הרגש הוא דבר טוב בתפילה. הרגש הוא דבר טוב בבן אדם לחברו, אבל אף פעם אל תיתן לו לנצח אותך, שאם יש מלחמה בין רגש לשכל, השכל חייב לנצח, כי אני חדור מטרה. אין כאן זמן לרגשות עכשיו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, כשמרן הרב עובדיה היה חדור מטרה, הוא הגיע אליה. שגדולי עולם היו חדורי מטרה, הם הגיעו אליהם, כמו שדיברנו על הרב שרעבי וכל גדולי עולם. הם עשו את זה בצורה הכי חזקה שיכולה להיות. הם לא ויתרו לעצמם, הם לא רחמו על עצמם. אנשים מרחמים על עצמם, אל תרחם על עצמך, רחמי רשעים אכזר. מה אתה מרחם? תפוס את עצמך לידיים. לא, תשמע, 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 הרמב״ם אומר ששינה זה בריאות של הגוף, אני יכול לקום בבוקר לתפילה, זה רמב״ם מפורש. אתה צריך בית חולים, רמב״ם. תגיד לי, אתה נורמלי? קום להתפלל. מה זה השטויות האלה? קום להתפלל, תהיה חדור מטרה. והשכם אברהם בבוקר, הגמרא לומד מזה מסכת פסחים, שמכאן לומדים שזריזים מקדימים למצוות עבדינן זריזותי דאברהם אבינו. זריזות! ואלא בקר רץ אברהם, מה אתה רץ? מה אתה רץ? אתה אחרי מילה, אתה ביום השלישי למילתך, חמן מן ארתיקה, לך, הוא חדור מטרה, רבותיי, הוא מבין, פה אין הנחות, אני יודע מה אני רוצה מעצמי. רבותיי, אחד הבעיות הכי גדולות של אנשים חרדים או בעלי תשובה, הוא חזר בתשובה, מהתלהבות, התלהבות זה רגש, סליחו לי, כן, זה רגש, התלהבות זה רגש, אבל הוא לא מבין מה הוא צריך לעשות. הוא לא מבין מה המטרה שלו. רגע, מה המטרה? אני באורות. אורות זה לא מטרה שלי, אורות יש גם ברידינג. מה, חלה? אורות! אני רוצה להיות תנא דבי אליהו. הכל בסדר, איך עושים את זה? מה? הוא לא יודע. הוא לא הולך לשיעורים, אין לו רב, אין לו מורה, אין לו מדריך, מקלו יגיד לו. הוא מנחש. מה זה? ראיתם פעם אחד הולך עכשיו להתאמן במכון כושר, הוא מחליט לבד במה להתאמן? אבותיי, זה הדרך מאוד קצרה להגיע לאורתופד במקרה הטוב, ובמקרה הרע להגיע למחלקה שאתה תורך חצי בן אדם למה משקולת נפלה עליו וחתכה אותו לחצי. מה זה הקשקושים האלה? ככה עובדים? איך אפשר לעבוד בלי מורה דרך? מישהו שיכוון אותך, אתה כאן בסדר, כאן אתה לא בסדר, פה טעית. ולהיות חכם גם להיות מתבטא לרב, להקשיב מה הוא אומר לך. גם כשלא מוצא חן בעיניך לשמוע. אני פוגש אנשים לפעמים, מה אני צוחק לעצמי, אני אומר, היית שנים אצל הרב, מה קרה?
עזוב, עזוב, הוא כבר לא רב שלי. אבל מה זה, בחירות? הוא הצביע שינוי. למה הוא לא רב שלך? הוא עזב, הוא אמר לי איזה משהו. זהו, הוא ירד לי, הוא ירד לי, הוא ירד לי. הרב עולה לו, הרב יורד. תגיד לי, אתה נורמלי. תגיד לי, מה זה הקשקושים האלה? רב, אם אתה מאמין בו, ואתה יודע שהוא אומר את טובתך, אני לא יודע, מקווה שלא מצאת איזה אחד שהוא סתם, שהוא לא רב. שהוא ערב רב, עוד מעט יהיה רב, או אני יודע מה, שהוא... אני יודע מה, גם תבן וגם מספור רב. לא, מדבר על רב. באמת, יודע, מבין בנפש, מבין מה זה בעלי תשובה, מבין מה זה תורה. לא איזה אחד, אני יודע מה, כמו פטריות אחרי הגשם, כל אחד נהיה לי מבין. אתה יודע עכשיו, בן אדם הזה רציני. גם אם הוא אמר לך משהו שלא מוצא חן בעיניך, סתום את הפה שלך. תנשק לו את הרגליים. תודה רבה, רב, הוא רוצה לטובתך. גם שזה נראה לך עכשיו אכזר, זה לטובתך, אח שלי. היום זה נראה לך רע, מחר מחרתיים זה יהיה טוב. יש אחר, אחד אחר, יגיד לך, הוא מחפש להיות יפייף. הוא יערוש אותך. אתה היום אחד תגיד, בואי נא, איך הוא עשה לי דבר כזה? למה הוא אמר לי את זה? למה הוא אמר לי את זה? אני אספר לכם משהו. אני חושב שסיפרתי לכם את זה פעם. השבוע דווקא היה אצלי אחד מהתלמידים שלי הוותיקים, לפני 20 שנה ביהוד. קוראים לו אהוד. אומר לי, הרב, אני חייב לך את החיים שלי. אתה יודע, היום שאני מסתכל אחורה, אני חייב לך את החיים שלי. אני יושב ועם אנשים, ופתאום כל אחד, הרב, אני חייב לך את החיים שלי. אתה אמרת לי מילים שאני לא הייתי מוכן לקבל אותם, ואתה יודע מה, היום אני מסתכל אחורה, אם לא הייתי שומע בכוח, איפה הייתי זרוק? אמרתי לו, מה קרה, אהוד? אתה אומר לי, הרב, אתה זוכר שהתחתנתי? באתי אליך שבוע לפני החתונה, אמרתי לך, אני מתגרש. אמרתי לך, אהוד, זה האישה הכי טובה בשבילך? אין בעולם יותר טובה ממנה בשבילך, ואם תתגרש, אתה לא מבין איזה סבל יהיה לך. תמתין, יהיה טוב. רק אל תעיר לה הערות, אל תגיד לה כלום. אומר לי הרב, אומר לי ככה, אני לא אשכח את זה. אמרתי, איך הוא אומר לי ככה? לא להעיר לה, בואי נה. רבותיי, תקשיבו טוב. הוא אומר לי הרב, יש לי היום את האישה הכי טובה בעולם, כי שמעתי בקולך. אמרתי לו, אתה זוכר את שלומי? היה אחד ביהוד, אחד חזר אצלי בתשובה, היה ספר נשים, דבר איתכם לפני 25 שנה. ילד יפה תואר ויפה מראה. שיער בלונדיני עד פה, עיניים כחולות, יפה תואר ויפה מראה, אני אומר לכם. היה כובש כל הלבבות. כובש הלבבות. אני אומר לכם, יכל לחטוא מהבוקר עד הלילה בלי להפסיק. איזה גיבור. היה בא לשיעורים, התחזק, פתאום קיבל ג'נן, נטס לחול, נפל עוד הפעם. איך היה לי צער גדול, אחרי זה חזר. טק, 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 משכתי אותו, הגיע לשיעורים, התחזק, בא עם החברה שלו ביחד לשיעורים, שתיהם התחזקו, התחתנו. התחתנו, השתבח שמו לעד. חבר'י, אחרי החתונה, שנה, שנתיים, מתחזקים, מתחזקים, חרדים לכל דבר. ילדים בתי ספר חרדים, אתם מבינים מה אני מדבר איתכם? יום אחד הוא בא לי, אמרו שככה, הרב, אני מתגרש. תראה לו, מי אמר לך שאתה מתגרש? אתה חושב שאתה מעלית? אתה לא מעלית כלום, אני אגיד לך אם כן או לא. אין מצב שאתה תגיד לי לא. שי לא טוב. אם אתה הרב, אז זה משהו אחר. מה זה, אתה מחליט מה אני אגיד, אין מצב? מה זה אין מצב? אומר לי, תקשיב טוב, בוא נראה, אם יש סיכוי שתגיד לי אחרת. אומר לי, אשתי, זרקת הכיסוי ראש, זרקת הבגדים של הצנועים, לובשת מחשופים, מכנסיים, ונהייתה זמרת. רבותיי, זמרת, שרה לפני גברים. חילונית, יעני, למאדרין. כאילו, זה כבר מחמירות. אומר לי, מה אתה אומר עכשיו? אמרתי לו מה שאמרתי בהתחלה, אתה לא מתגרש. רגע, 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 רב, שנייה, שנייה, תן לי לשבת, אתה רציני? רק רציני. אתה נשאר איתה? איך אני יכול לחיות? אני הולך ברחוב, זה כמו מרדכי והמן. מה? רואים מפה רב עם זקן, מפה לידו איזה לידי, תגיד לי איך זה ילך ביחד, זה שעטנה, זה כלעיים, זה כל האיסורים שבתורה, זה שור וחמור יחדה, מה? אמרתי לו, תקשיב טוב, אתה ממשיך כאילו לא קרה כלום. אתה לא מעיר לה, לא על המכנסיים ולא על המחשוף, לא על השירה ולא על כלום. אתה מתנהל רגיל. שולחן שבת רגיל, התפילות שלך, כלום. אמר לי, הרב, אני לא תופס. אמרתי לו, אם היית תופס, לא הייתי הרב שלך. רב, לא מבינים. רב, מה אתה עושה? מה אני רוצה לגלות לכם? היום, אשתו אחת מהרבניות שעושה שיעורים ברמות שאין דברים כאלה. נו, יכול להיות או לא יכול להיות? הוא היה מתגרש, הילדים שלו היו... מה היה קורה? כל הילדים שלו היו נזרקים. אני ראיתי ברוכים שהם מתגרשים. הילדים נהיו גויים, היום הילדים שלו, ברוך השם, לומדים בתי ספר חרדים, כולם מתפתחים יפה. מה זה גירושים? מה זה ככה, גירושים? מה זה הקשקושים האלה? אז היא מעדה.
אחד ראה את אשתו נופלת, נפלת, לוקח מצקת, עמוק. אני אומר, אתה משוגע, היא נפלה, תעזור לה, תן לה יד, תרים אותה. לא נפלת, ימטוב, תן לך שכת, וואי, תסתכלי איך את הולכת. זה בעל, זה נעל, ככה חיים. לא נורמלי. אבל כמו שיש נפילות בגוף, יש נפילות בנפש, אז היא נפלה. תן לה יד. זורקים אבן אחרי הנופל, וכולם בדרשות האלה האלופים שמגיעים למציאות. אני חותך. אני מת על החיתוכים האלה, נהיה מועל. חותך אח שלי. מה אתה שוחט, מה אתה מועל, מה אתה חותך, מה נגר אתה, מה אתה חותך? מה הקשקוש הזה? יש גם נשים להפך, גם אותו דבר. מה, הוא לא ירא שמיים? ברוכה הבאה אלוקים. היא רואה ללבב, יודעת ירא שמיים, הוא לא הולך לשיעורי תורה, אני רואה אותו, יש כאלה נשים משוגעות, אני אומר לכם. הוא בא לי לברך בלי כוונה, אני לא יכולה. אני לא יכולה. מה נהיית לי? מה, טסטר? מה? לא, לא, אני אומר לכם את האמת, רבותיי, אנחנו השתגענו. אני אומר לכם, אנחנו השתגענו. מי נתן לך רשות לבדוק בציציותיו של בעלך, ומי נתן לך רשות לבדוק בציציותיו? מה אתה מבלבל את השכל? אתה רק תעודד, ואת רק תעודדי, ואתה רק תדחף קדימה. מה אתה מבלבל את השכל? מישהו נתן לך... מי שם לך שר ושופט? ספר לי, אני יודע, אני לא רוצה... אני לא מבין. תן לך שאשתך תגיד לך דברים כאלה. טוב, לקבל ביקורת אף אחד לא אוהב. למה היא אמרה לי ככה? ושאתה אומר לה ככה, אני בעלה. ומה היא? היא לא בן אדם. אף אחד לא אוהב לקבל ביקורת, וכולם אוהבים להגיד ביקורת. זה משהו מוזר. אנחנו לא שמים לב לעצמנו. אחים יקרים צריכים לדעת, אם אתה חדור מטרה, למטרה רבותיי עושים הכל. ואם אני יודע שבשביל המטרה צריך לרומם את השני, ולטפח אותו, ולעטף אותו, ולהגיד לו מילים טובות, ולהיזהר מלפגוע בו, אני אעשה הכל בשביל זה. כל הבעיה שלנו מתחילה, רבותיי, שאנחנו מאבדים את זה באמצע הדרך. אנחנו מתחילים להיות גאוותנים. אתם יודעים איך כתוב אצל הגר? שמתם לב למילים הכי מפחידות בתורה, לדעתי. אחת המילים הכי מפחידות בתורה. שימו לב איזה פחד. פחד אימים. שרה אימנו, אישה גדולה או לא גדולה, מה אתם אומרים? אימאלה, זה להתעלף. שרה אימנו, כל אשר תאמר אליך שרה שמע בקולה מלמד שאברהם אבינו תפל לשרה בנביאות. יותר נביאה ממנו. אישה, אם יש מדרגות, פחד אימים. אז שרה אישה ענקית, אין לנו השגה בכלל באבות ולא באימהות. תביטו אל אברהם, אברהם מביכים אל שרה תחוללכם, תראו איזה גובה. ומה כתוב שם? שרה רואה שהיא לא יולדת. מה היא עושה? אומרת לאברהם, יש לי שפחה, בוא נא אל שפחתי, אולי ייבנה גם אנוכי ממנה. קח אותה. אברהם לוקח את אגר, מיד היא מתעברת. מה אומרת אגר? תקשיבו טוב. זה אחד המילים הכי קשות בתורה, אני רושם אותם כמצ מהמורת. ותר כהרת, ותקל גבירתה בעיניה. שמתם לב טבע של בן אדם? מה אומר רשי? אמרה הגר, זו, שרה, זו. שמתם לב, זו. זה כבר לא שרה, זה זו. זו, אין תוכה כברה. אם שחקת אותה צדיקה, היא לא צדיקה. הנה, היא איתו כבר 90 שנה, שנים, 80 שנה, שנים היא איתו, ואין לה ילדים. וואלה, אני פעם ראשונה, יש לי ילד. סימן, אני צדיקה, והיא על הפנים. שמתם לב, סוג של בדיקה של בני אדם, כאילו... ותקל גבירתה בעיניה, היא סתם. מה הולך כאן? השתגעת? רבותיי, יש קטע כזה שהאדם אותו דבר. ותרק היא הראתה, הוא מרגיש שהוא מתעלה, ואשתו נהייתה קטנה בעיניו. היא רואה שהיא גדלה בעבודת השם, היא דורכת עליו. יש לנו קטע שמתוך התורה אנחנו רואים את העליונות ואת הגאווה. התחזקת? עכשיו זה זמן לדרוך על אחרים. אתה לעובד השם אתה? מה אני את הפקח של השם? אולי אני אתן לך צ'קלקה ומשרוקית. הלו! תפילין! הלו! אחי הביטה! שקילה! הרג! חנק! תגיד לי, מה אתה? מה נהיה פה? מה נהיה פה? מה נהיה פה? זה תורה? זה בלבולי מוח. רבותיי, ככה לא חיים חיי תורה, דרכיה, דרכי נועם, וכל נתיבותיה שלום. שואל אני שאלה, רבותיי, מה זה שלום? תגיד לי, מה זה שלום? לחיות עם מישהו שאחי אתה לא מסתדר? ביחד. איפה אני רואה את זה? שמיים? עושה שלום במרומיו? שמיים זה שני הפכים, שניים שיש ביניהם מלחמה תמידית, אש ומים לא חיים ביחד. המים מחלים את האש, מחבים אותה, והאש מחלה את המים. נכון? יש מים על האש, האש מעדה אותה. שניהם ביחד, רבותיי, חיים בשלום. שלום זו שלמות. אני משלים עם אותו אחד, אני מוכן להשלים עם החסרונות שלו ועם המעלות שלו, ואני רואה בו טוב. זה שלום. לא שלום שרוצים לעשות לך עם שונאים,
מה אתה תיתן? אני אשלח לך בלוני תבערה, אני אשלח לך טילים. אנחנו, אל תדאג, אנחנו שלחים שלוחי מנות, אתם זכרו תמיד שאנחנו בשטח. זה, זה, זה נקרא שלום, זה קשקושים. אני שלום הכי אדבר המה למלחמה. אבותיי צריכים לדאג שאני חדור מטרה, ואני יודע מה אני רוצה? אני מוכן להשלים גם עם משהו שקשה לי, כי אני רוצה. אדם בא לעבוד באיזה מקום שהוא מאוד חפץ בו, ופתאום מתחילים להציב לו מגבלות. תשמע, זה בתנאי ש... מוכן, מוכן. למה אתה מוכן כל כך הרבה? אני חייב להיות פה. אחד רוצה להתחתן עם מישהי, סקנר, מאז שראה אותו הולך לבות. אין, בית. בן אדם לא יושן בלילה. אני מוכנה בתנאי שכל שבת אנחנו עושים שבת אצל ההורים שלי. וואלה, מצידי, נשען כל השבוע אצל ההורים שלך. רק תתחתני איתי. טוב, אני מוכנה בתנאי שזה, ובתנאי שזה. הכל, רק תתחתני איתי. הוא יודע מה הוא רוצה, הוא מוכן להקריב בשביל זה. רבותיי, אנשים שואלים איך אברהם אבינו הקריב הכל. הייתה לו מטרה אחת. אחד היה אברהם, ליבו היה אחד. לא היה לו בלב 700 מטרות ומבולבל בדרך. לאן אתה הולך? שם. לאן אתה הולך? אני יודע מה אני רוצה מעצמי? אני יודע למה נולדתי ואני יודע גם למה אני מת. אני יודע מה אני צריך להדריך את הבן שלי ואני יודע מה אני צריך להדריך את עצמי ואת אשתי ואת ביתי. אברהם אבינו, הביטו אל אברהם אביכם, תסתכל עליו, תקלוט את הדרך, תקלוט את המוח. אני מוכן לוותר על דברים שקשה לי לוותר עליהם, אבל זה למען השלום והאהבה. וואו, אתם יודעים שאני אומר לכם את המילים האלה, אני נזכר, אני אומר לכם, אני מקבל צמרמורת. התז, שמעתם על התז? השחס, זה היה השח או התז, אני יודע? התז, רבי דוד סגל עליו השלום, היה גאון עצום. גאון עצום. והוא היה בספרד, היה גירוש, ושם כולם ידעו מזה התז. גאון עולם, גאון עולם, תראו את החיבור שלו על השולחן ערוך, זה פחד אמי. גאון עולם. הוא, אחרי שנהיה גירוש, הלך עם אשתו למקח את מגן הנדודים, הגיעו באחד המגומות בשמה, לאיזה יעיר, עבר ניצות שמי, מהיום והלאה, אני הולך ללמוד תורה. לא רוצה שיכירו אותי, לא יודע שידעו עליי, אני רוצה להיות נסתר, עזבי אותי אם אני צריך את הכבוד הזה, לא רוצה כלום, אני רוצה את השם. כשבאים, נשקים לי את הידיים, אוכלים לי את הכינים מהשערות, שגעים אותי, עזבי אותי, לא רוצה אף אחד, זה שקט. עזבי אותי. אבל לא בסדר, מה שהבעל אומר, אישה כשרה, עושה רצון בעלה. טוב, הגיעו לשם, אף אחד לא יודע מי הוא. היה הולך, לומד כל היום, אוכל לחם צר ומים לחץ. מבסוט מהחיים שלו. תקשיבו טוב רבותיי, תראו מה זה בן אדם, תראו מה זה גדול. הוא חוזר, יום אחד, יום חמישי, הוא חוזר הביתה אחרי הלימוד, הוא רואה את אשתו פניה הנפולות. אמר לה, אשתי, מה קרה? מה אני אגיד לך? אני יושבת בבית בצער, אין לנו אוכל, מחר שבת אין לי כלום. להביא כבר מהשכנים כסף, אני מתבייש להראות את הפרצוף שלי, אין לי מה להחזיר להם. קשה לי. עמד הרב ואמר ככה, תקשיבו טוב. כל הכבוד, רבי דוד, אשריך דוד. דוד המלך. כל הכבוד לך. וואלה, אתה נהנה, לומד תורה, מתענג לך בתורה, עף לענני, ואשתך פה סובלת. ככה חיים תורה? זה לא תורה. אמר לה אשתי, נגמר. מיום ראשון אני הולך לעבוד. שיהיה לך טוב. הלך לעבוד להיות מנקר בבית המטבחיים. הוא מנקר, או-הו מנקר. אתה, אז אתם יודעים, גדול עולם, הוא כל ההלכות האלה על כף ידו. באותה העיר היה רב, מסכן. חצי רב. מרן הרב עובדיה אמר שהוא פעם דיבר עם ראש הממשלה בן גוריון. אז הוא אמר לו, תשמע, צריכים תלמידי חכמים, צריך זה. אז הוא אומר לו, למה צריך כל כך הרבה? משפיק קצת. אומר לו הרב, תראה, כתוב, 1,000 נכנסים למדרש, רק אחד יוצא להוראה. מתוך 1,000, אחד. אמר, תראה לך שיהיה 500, יצא לנו חצי חכם. הוא אומר, הוא קיבל את הסברה הזאת ואמר לי, אתה יודע מה, טוב. אתה רוצה חצי חכם? מה היה חצי חכם? שם היה חצי חכם. כנראה הוא יצא מתוך 500. נתקע בדרך, מסכן. בסדר? חצי חכם. הוא לא יודע הלכות, מסכן. כל דבר שמראים לו השוחטים, באים לשאול אותו שאלות, מלחמת שהוא לא יודע, תרף. תרף. בחיים לא היה קשר אצלו. תרף, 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 תרף. אתה אז שמה, הוא היה גאון עצום, אז לפני שבאים ללכת לרב, הוא אומר, רגע, מה אתם שואלים? זה בסדר, זה קשר. וואו! שבועיים הרב רואה, וואלה, לא באים לשאול שאלות בהלכה. מה קרה? כל רגע היו באים. אומר לה שמה שלא, שמה, לך תבדוק מה קורה בתחת. למה לא באים לשאול שאלות? מה, פתאום כל הבשר יצא
גלעד, מה נהיה? מה, הביאו בהמות מהשמיים? מאיפה הגיע? כתוב, הגמרא אומרת, מה מספרת, שירד לו מהשמיים ירח של שור, נתנו לו, אז הוא הולך לשאול בבית המדרש אם זה כשר, אמרו לו, אין דבר תמי יורד מן השמיים. מה זה, ירד מהשמיים? מה הולך כאן? שלח את השמש, אומר, תגיד, מה קרה? מה היום מיומיים? כאילו, כל הזמן אתם באים, ופתאום עכשיו, מה, למה לא באים לישון? אמרו לו, יא חביבי, שקיל תיבותיך ושדי החזרה, קח את הטובה שלך, זרוק על הקוצים. לא צריך את הרב, יש לנו פה גאון עולם. מי זה? זה הבנקר הזה. מה אתם שואלים אותו והוא עונה? אומר כן, הלך אליו, אתה לו שתי סתירות. נותן לתז שתי סתירות. אומר לו, חצוף! בואי תימהר לבית הדין, אני תובע אותך, אתה מורה הלכה בפני רבך! לקח אותו לבית הדין. מה עשו בבית הדין? גזרו עליו שיעמוד בפינת הקלון. מה זה קלון? בית הכנסת, כל מי שנכנס, עובר לידו, כלל אותו, פו, יורק לידו. רבותיי, אתה זומד, קשור ליד העץ, כל מי שנכנס, פו, יורק. שתבח שמול, אה? בוא לא שם, ככה אתה רוצה, ככה אתה רוצה. והנה, הוא ויתר כבר על עיקרון אחד שלו. הוא היה מוכן, שימו לב, מה זה מטרה? אני מוכן לוותר על עקרונות למען המטרה. הוא ויתר על עבודת השם שלו, ללמוד תורה כל היום, בשביל ללכת לעבוד שאשתו לא יהיה לה קשה. שימו לב לוויתור הבא. הוויתור הכי כואב שהיה לו בחיים שלו. אמר, אני לא רוצה שאף אחד ידע עליי, שאני עתז. יחשבו שאני יודע קצת הלכות. והנה רבותיי, שהוא עומד שם בפינה של הקלון, וכולם עוברים ויורקים ומקללים וזורקים לו מילים, הוא רואה איזו ילדה אחת, רואים שהיא ענייה, נכנסת עם עוף שחוט ביד, לתוך הבית של הרב, וחוזרת אחרי איזה 5 דקות. לראות את הבוכה. אמר לילדה, סליחה, למה את בוכה? היא אומרת לו, אנחנו עניים, אמא שלי, אלמנה, ואין לנו מה לאכול עד שהשגנו עוף אחד לשבת, זה טרף. הרב אמר, זה טרף. אמר לה, מי אמר לך, זה טרף? אמר לו הרב, אמר לה, תראי לי. אמר לה, יאכלו ענבים וישבעו. זה כשר. אמרת לו, חצוף! פו! איך אתה אומר, הרב אמר כשר? אמר לה, לכי לרב, ותגידו לו שיסתכל בתז, בספר התז, סימן זה וזה, סעיף זה וזה. טוב, חוזרת פנימה, אומרת לו, כבוד הרב, עוף כשר, כל הבית הדין שם יושבים. הרב אמר פשוט. אמרה לו, הרב, מי אמר לך את זה? אמרה לו, תעיין בתז, כולם. ילדה, תעיין בתז, סימן זה וזה, כאילו. מי אמר לך את זה? אמרת לו, זה שעומד בחוץ. הוא פותח, עוף כשר. תביאו אותו לפה. אומר לו, תגיד לי, מי אתה? מאיפה אתה יודע מה זה? אומר לו, איך קוראים לך? אמר לו, דוד. אמר לו, איזה דוד? סגל. הרב התעלף. הוא קלט שהוא מרביץ לתז, קשר אותו לעמוד, קילל אותו, וזה... הרב, תמחל לי! אמר התז, תקשיבו טוב, שאלה אותו אשתו, כשהוא בא הביתה וסיפר לה את הסיפור, שאלה אותו אשתו, תגיד לי, רבי דוד, הרי אתה רצית להיות נסתר. מה? שמו מילים. שמו מה זה חדירות מטרה. מה? אני אתעלה ויהיה נעלם, וזאת הענייה לא יהיה לעוף לשבת? עדיף שיקירו אותי. אני אבטר על הכל, שלא יהיה מה לאכול בשבת לאלמנה. אתם שמים לב על מה אני מדבר איתכם? כאילו, מה זה גדולים אמיתיים? בואי נה, מטרה, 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 אבל המטרה לא מקדשת אמצעים. יש פה מישהו סובל? זוז הצידה. אני מוכן לוותר על עקרונות. מוכן לעשות את הכל. זה אמת. משה אמת ותורתו אמת. חיים יקרים, אני רוצה שאנחנו נלמד לחיים שלנו דרך אמיתית. יש אנשים, רבותיי, לא חלילה שאני בא לקטרג, אבל הם מסכנים. הם הולכים בעולם הזה כמו עלי נידף. אין להם מדריך, אין להם קו, אין להם כלום. הוא קם, מתפלל, הולך, בא, מותר, אסור. הוא אמר ככה, חבר שלו אמר לו שזה מותר, דודה שלו אמרה לו אסור, סבתא שלו אמרה לו, תשמע. תגידו לי, זה נראה לכם רציני? ככה עושים, ככה חיים. מה זה? תבין מה אתה רוצה מעצמך. רבותיי, כשאנחנו נהיה חדורי מטרה, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים מעצמנו, האמינו לי שאנחנו נמלא את הזמן שלנו בתוכן אמיתי ולא בתוכן ריק. לך לשיעור תורה, לא אין לי כוח. עזוב, אני רואה שיעור בטלוויזיה. זה נראה לך רציני? אתה גם למדת את העבודה שלך בטלוויזיה? בגרות למדת בטלוויזיה? מה, אני לא מבין.
למה אנחנו לוקחים את הדברים הרציניים הללו בתור איזה משהו טוב? נו, בוא נעשה טובה לרב, בוא נלמד משהו. הלו, אם חכמת, חכמת לך. ידע לך, גומל נפשו איש חסד. מי שגומל חסד זה קודם כל גומל לנפשו, לעצמך עשית. עשית טובה למישהו? אחד הולך ללמוד, יאללה, נו, נעשה טובה לאמא שנלמד לילוי נשמתה. תלמד לילוי נשמתך, תגיד לי, אתה רציני, לילוי נשמתך תלמד. מה לילוי נשמת אמא שלך? למה מי ידאג לך אחר כך? אם אין אני לי, מי לי? מה אתה עושה עם החיים שלך? מה אתה עושה עם החיים שלך? מה אתה מבין מהחיים שלך שהחיים דורשים ממך? רבותיי, כי החיים נגמרים יום אחד. זה זמן שאול, יש שעון חול, הוא הולך ואוזל. הזמן פה טס ברמות שאין דברים כאלה. עם מה אנחנו עולים לעלות? רבותיי, תסתכלו על הרב שהרעבי יהיה חלל השמיים. עם איזה תורה, עם איזה קדושה. הרב, שמעו, גדולי עולם, פחד אימים. הרב סיפר אתמול, הרב בניהו שמואל, השם שמרו, הוא סיפר, אומר, זה מעשה שאני ראיתי בעיניים שלי, תקשיבו טוב. אומר, יום אחד, איזה אדם אחד, חבר שלו, חבר אותיות חרב, אותיות ברח, בא, גנב לו חבילה ענקית של כסף, סכום של דירה, משהו אדיר. תחזיר לי את הכסף, אני לא גנבתי, מה אתה אומר? תחזיר לי את הכסף, תחזיר לי את הכסף, תחזיר לי את הכסף. אין לי מי לדבר, והוא יודע שזה הוא. הוא גם יודע שזה הוא, תביא הוכחות. אמרו, אתה יודע מה? בוא איתי לרב שרעבי. ארוך, חשב הרב שרעבי, אתה יודע, זה תימני אחד שמוכר גלידה. אמר, לא בוא לרב שרעבי, למה מה יעשה? הגיעו לרב שרעבי, הוא סיפר לרב את הסיפור. הרב שרעבי מסתכל על ההוא. אתה לקחת את הכסף. תחזיר לו את הכסף. לא, לא לקחתי שום דבר. אתה לקחת את הכסף, תחזיר לו את הכסף. אני לא לקחתי שום דבר. אתה לקחת את הכסף, תחזיר לו את הכסף. אני לא לקחתי שום דבר. אומר לו הרב שרעבי, אז לך מפה! לך מפה! הוא בא ללכת, הוא לא יכול, נתקע. קיבל שיתוק. אמרתי לך, לך! אני לא יכול! הרב, תשחרר אותי! אתה תחזיר לו את הכסף? כן! איפה הכסף? קברתי אותו שמה! לך איתו! איך שאמר לו, לך איתו? הלך. זזו לו הרגליים. הלך, בא עם כל הבוכתה. אמר לו, הרב, עכשיו אתה בעל תשובה. עכשיו בוא, אני אברך אותך. אתם שמעתם מה שזה? מפחידים האנשים האלה. הם פה, והם לא פה. צולה מוצב ארצה, רוצה מגיע, השמיימה. הוא לא בעולם הזה. פה זה מסלול, זה פרוסדור, זה לא מטרה. פרוסדור הוא לא מטרה. אף אחד לא שם בפרוסדור פסנתר, ולא שם בפרוסדור סלון, ולא שם בפרוסדור גם מקרר. פרוסדור זה מעבר. במעבר לא שמים כלום. בתי בעולם הזה לא משקיעים יותר מדי. מה המטרה שלך בחיים שלך? הגדרת פעם לעצמך או לא? לא הגדרת, אחי, אתה בגדר מת. אתה חי מת, וחי רשעים בחייהם כרועים מתים, הם לא חדור מטרה, לא יודע מה רוצה מעצמו. הוא נוסע עם הזרם, אני זורם, דג מת עם הזרם. דג חי יודע מה הוא רוצה. למה אתה הולך נגד הזרם? למה דגי הסלמון הולכים נגד זרמים נוראים לחזור לנקודה ששם הם נולדו כדי להביא צצעים לעולם? השם יחדיר בהם, הוא יודע מה הוא רוצה. ציפורים נודדות, יש להם מטרה, גשם רוחות. הם יגיעו בדיוק לנקודה שהם צריכים. פילים צריכים ללכת למצוא מים, יש להם חדורי מטרה, הם הולכים לתו כיוון, הוא ירים את האף, יש לו משדר. הוא יודע בדיוק להריח את האוויר, לאן ללכת, הוא מגיע לאותה נקודה. אם הקדוש ברוך הוא יחדיר מטרה כל כך בבעלי החיים, אצלם אומנם זה אינסטינקט. גמרא אומרת במסכת העירובין, אלמלא ניתנה תורה, למדנו עריות מחתול, עריות מיונה, גזל מנמלה, צניעות מחתול ודרך ארץ מתרנגול שנאמר מלפנו מבהמות הארץ ומעוף השמיים יחכמנו. אז מה תגיד לי? טוב, מה אני אעשה? זה אצלם זה אינסטינקט. אני רוצה לגלות לכם סוד. גם לנו יש אינסטינקט, רבותיי, יש את הניצוץ האלוקי בכל יהודי שכל הזמן הוא מחפש את המטרה. ותראו מה זה, יהודי מחפש את הקדוש ברוך הוא. אנשים מחפשים את הזהות שלהם, אומרים חצירים, מחפשים את עצמם. אתם יודעים מה פירוש מחפש את עצמו? זה אחד הפלאות של הבורא. יש לו כסף, יש לו בנות, יש לו אוטו, יש לו ויש לו. יש כאלה שגם אין להם. אני מדבר איתך, אפילו כאלה שיש להם, ודווקא אלה שיש להם הכי הרבה, הם הכי ריקים, והם מחפשים משמעות לחיים. הוא רואה שיש לו הכל ואין לו כלום. הוא נוסע לך למזרח הרחוק לחפש את האמת. מצא לו איזה בודה, מנקה לה את הקרחת, אומר, "אימח, שימח, לא יצא ממך כלום." זה פה להם ולא יראו, עיניים לב ולא ישמע, פה להם ולא ידברו, עיניים להם ולא יראו, עיניים לב ולא ישמע, אוף להם, אין כלום. רב, אבינו צועק על אבא שלו, אבא, אתה משתחווה לפסלים, תגיד לי, אתה רציני? מה אתה עושה? אני שברתי לך את כל הפסלים, מה אתה אומר לי? אבא, זה לא אני שברתי, הבאתי להם אוכל, הפסל הגדול, אתה רואה אותו?
יש לו מקל ביד, וואלה, ריסק את כולם. הבאתי אוכל, אמר, חוצפנים, אתם אוכלים לפניי, ריסק את כולם. תראה, מסתכל, אמר לו, מתי הבן שלי השתגע? אמר לו, למה? מתי פסל זל? אמר לו, אבא, אתה אמרת, אתה אומר שפסל זל זל, ואתה משתחווה לו? אתה אומר לו, אתה יצרת אותי? איך יצר אותך אם הוא לא יכול אפילו להרים את היד שלו? אתה חוצפן? אתה כופר? מה הוא כופר? הוא אמר אמת. לשמאלנים אסור להגיד אמת. אתה אומר להם את האמת, אתה שרוף. איך אתה מעז להגיד אמת? פה אתה אומר רק שקר. אסור להגיד אמת. אתה אומר שהערבי הוא רוצח, אתה פושע. אבל הוא רוצח. הנה עוד פעם, עכשיו אתה חייב מיטה ודאי. לוודאי, זה גמרנו. לאן אתה הולך, אבל יהיה משוגע, אני אומר לך את האמת. פה לא אומרים אמת. אסור לשמוע רבנים. למה? כי הם מדברים אמת. תשמע משוגעים, תשמע פדופילים, תשמע כמרים, תשמע חמרים, תשמע דרובים, תשמע הכל. רב? רב זה כבר איסור דאורייתא. איך אתה מעיז? איך אתה מעיז בכלל? שלא יגלו לך את האמת. רבותיי, מי שיגלה את האמת, מקלקל להם את כל הסרט. אתם יודעים, כל העולם הזה דומה לחושך. העולם הזה ערפל, חושך. לא ברור פה כלום. עולם מלשון נעלם, הכל נעלם. אתם רואים איך, אתם יודעים, אנשים רואים, הוא חי בסרט, הם צודקים. אתם יודעים איך רואים סרט? סרט חייב חושך. חייבים לחבר את האור ולעשות סרט. ואנשים יושבים, הוא הורג אותו! לא! זוז, תברח! הוא חושב שהוא שומע אותו, השחקן הזה מת לפני 100 שנה, אבל. אל תזוז! אימאלה! תיזהר! הוא מת לפני 100 שנה, כבר קיבל חבילה של אוסקר על הכסף של הזה, והוא אכל פלאפל, ואתה בוכה. הוא מת! איזה מת? אתה יודע איך הוא חי? כמו לורד. למה? בגלל האבלים כמוך שבאים לראות אותו. אתם מבינים? שקר! עובדים עליך בעיניים, ואתה... שר הטורקי, הוא מת! מי מת? אף אחד לא מת! לא מת! איזה דם! זה קטשופ! שמו לו צ'ילי על המוח שלו! מה אתה עושה? לא! הוא נהנה שעובדים עליו. אנשים אוהבים שעובדים עליהם, רבותיי, זה בעולם, תראו את זה מטורף. אנשים אוהבים שאוהבים שמשקרים אותם. הם חיים עם השקר ונהנים מהשקר. אל תקלקל לי את התמונה. עכשיו בא אחד, נכנס לחדר, מה זה החושך הזה פה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? חבל טוב! חבל טוב! אני עשה לו את הסרט! למה הוא צועק? אתם יודעים למה הוא צועק? הוא רוצה להישאר בשקר שלו. אבל שיש אורן סרט, סימן שזה חרת. חבל טוב! תשאיר אותי בחושך. גם אנשים. אתה בא לבית אבלים. עוד הרב הגיע, רבותיי. אתה רואה שכאלה יושבים? אתה רואה אותם, בא להם למות. מי הביא לפה את השייך הזה? תמיד שמישהו מת מביאים את הדוסים האלה. רק אני רואה רב, אני נזכר במוות. יופי. ברוך השם, הגאון מווילנה אומר שאשרי מי שזוכר כל יום את יום אותו. אשריך, אז אני הולך ברחוב, מזכיר מתים, ברוך השם. בזכות דם מתים, תחיה. אתה מתחיל לדבר, אתה רואה שכאלה זזים באי נוחות. מפריע להם. יש כאלה, פתאום הוא עושה, כאילו מישהו צלצל אליו. אתם יודעים, יש לחצן שעושה כאילו מצלצל. שנייה, שנייה, אני פה. אני בא. הוא יוצא החוצה, שעה אתה מדבר, הוא לא חזר. מה הוא מדבר עם ג'ו ביידן? יש לו שיחה איתו, מה הוא רוצה להרכיב אותו ממשלה? מה הוא רוצה? אל תבלבל את המוח. רבותיי אנשים, למה? כי הוא חי בסרט, והרב פתאום מדליק את האור, ומראה לו, אדוני, אתה חי בסרט. יש פה תורה! כי נער מצווה בתורה האור. בוא נו, הוא רוס לי את הסרט. אני יוצא החוצה. אני אומר לך, אני יוצא החוצה, באמא שלי אני יוצא החוצה. באמא שלי אני הולך. לך! אתה רוצה להישאר בסרט, תישאר בסרט שלך. אח שלי, יום אחד. הרב ניסה להדליק לך את האור עוד באמצע הדרך כדי שתבין. יום אחד ידליקו לך את האור גם שלא תרצה. זה על כוחך אתה מת. שם על כוחך מדליקים את האור. כי לא איראני האדם וחי, אבל אחרי שמת מראים לו שכינה. אני אשם! איפה היית? איפה היית, אדוני? איפה היית? חצוף, איפה היית? בוגד, בגדת באבא שלך, בגדת בשליחות, אתה נשבעת לפני שנולדת שתהיה צדיק. לפני שאדם נולד, אנחנו אומרים בתפילת שמונה, בתפילת עלינו לשבע. כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. אומר המדרש, תכרע כל ברך, זה במוות. כולם משתחווים לקדוש ברוך הוא בסוף. מרץ, מפאי, מפאם, פאפאם, בבאבאם, כולם בסוף. תרצה, לא תרצה, משכיבים אותך. אם לא תרצה לשכב, ישכיבו אותך. איך פעם מישהו אמר לי, מישהו סיפר,
כמדומה אני שמעתי את זה מהרב לסרי. הוא אומר, אחד, חבר שלו רואה אותו, חוזר, כולו פצוע, מלא חול, מלא זה, אומר לו, מה קרה אח שלי? למה אתה נראה ככה? אומר לו, חזרתי מהלוויה של חמתי. אומר, מה אתה אומר? אז למה אתה פצוע ומלא חול? אומר לו, התנגדה. הוא קבר אותה, התנגדה. אתה מבין? אח שלי, יום אחד ישכיבו אותך. תרצה, לא תרצה, על כוח, אתה מת. ושם, אחים יקרים, התמונה קצת שונה. שם פתאום אתה מקבל את הפצצה של החיים שלך, ואתה רואה שחיית בסרט כל החיים, ושנייה אחת לא הצצת החוצה לראות, בואי נה, זה סרט. עובדים עליי בעיניים, בטלוויזיה משקרים, באינטרנט משקרים, בחדשות ברדיו משקרים, בעיתון משקרים, כולם משקרים, כולם יש להם אינטרסנטים, בעלי תאווה וגאווה, ומנסים לקחת אותי בתור אחד שהם משתמשים בי ככלי למשחק. ואנחנו, מה שנקרא, הצון המובל חס ושלום לטבח, ברווזי מטווח. במקום לצעוק גוואלד, לצעוק חמאס! אתם... ואנחנו, בוא נה, אני אומר לך, איזה יופי, מה יופי, חורבן, מה יופי, חורבן! סיימנו? לכן, יש לי כל כך הרבה מה לדבר, אבל השעון עוצר אותי. מה שאני רוצה לומר זה כך. באמת, אני אפילו לא בחצי דרך. מה שאני רוצה לומר זה כך. תדעו לכם, אותו אדם שיהיה חדור מטרה, וידע לוותר על זוטות בדרך בשביל התהילה הגדולה בסוף, שהוא באמת עשה את המטרה שלו, אשרה באשר חלקו. יש הפרעות בדרך, שאף אחד לא בבלך את המוח. יש קשיים. אני אמרתי פעם, יש כאלה שמשקרים. אתה תחזור בתשובה, יהיה לך כסף. יהיה לך, אח שלי, אני אגיד לך את האמת, תחזור בתשובה, אתה תקבל כנס, יהיה לך מכונת כביסה, יהיה לך מנוע באוטו, אני אומר לך, אתה תקבל צרות שלא חלמת. השם בודק אותך, אח שלי, יש כאלה הולכים להניח תפילין, ישר שולח לאוטו. שאלה, הנחתי תפילין. אני אשאל אותך שאלה, תגיד, שעשית עבירה, חיכית שיפול עליך לא מלמעלה? זה לא. זה לא. אז הוא עושה מצווה, הוא רוצה מיד. הוא רוצה ג'קש. עשיתי מצווה. עשה מצווה, הניח תפילין, חוזר לאוטו, דוח 500 שקל. לך תאמין לי איזה עולם זה. אבל הנחתי תפילין. זה קיבלת דוח על מה שלא הנחת אתמול. איפה היית עד עכשיו? תגיד לי. לא רציני. בואו נהיה קצת יותר רציני. באמת נהיה חדורי מטרה נלמד, רבותיי. האבות זה לא, זה דוגמה. זה וואו. הביטו אל אברהם אביכם. תסתכל. קח את זה בתור מודל לחיקוי. איי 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 רבותיי, אצל הדתיים שמים לילד שהוא נולד מסביב למיטה תמונות של צדיקים, הרמב״ם, הרמב״ן, הבן איש חי הקדוש, כל הצדיקים הללו שמים לו, והיו עיניך רואות את מוריך, ויש כאלה מראים לילד תמונות שכולם רוצים להרביץ מכות, כולם רוצים להרוס את העולם, תמונות של דור המבול ודור המבול, זה מה שהוא רואה כל החיים שלו, תמונות של שחקנים, של... תגיד לי מה נהיה, הילד הזה רואה, זה מה שהוא רואה, זה המודל חיקוי שלו, רואה סרטים, רואה רצח. מה אתה מצפה מהילד שלך? מה אתה מצפה שהוא יגדל? מה המודל חיקוי שלו? אני מת על מייקל גרפסון, והוא מת על ההוא, והוא מת... למה אתה מת? אולי תחיה קצת. כשאנחנו נדע מה אנחנו רוצים מעצמנו, תאמין לי שיהיה לנו קל גם להעביר הלאה את המטרה. שאתה בעצמך לא יודע, בזה אני אסיים, זה מה שאומר הרמב״ם. חבורה של אנשים, ויש להם מנהיג אחד. המנהיג הוא השולט, ימינה, שמאלה, אומר הרמב״ם, חבורה של אנשים רואים בעיניים. אבל המנהיג שלהם עיוור, כולם בסוף יפלו לבור. אבל חבורה של עיוורים, אבל בראש שלהם עומד אחד רואה, כולם יגיעו לחוף מבטחים. אתם יודעים למה? השאלה מי הראש שלך. אחים יקרים, יש אנשים שהיום הראש שלהם זה מסמר בלי ראש. הראש הוא בלי ראש. אנשים ריקים ופוחזים, רעים וחטאים, שונאי השם, שונאי עמו, שונאי תורה, שונאי הכל. כל מה שזז הם שונאים. שהוא לוקח אותך והוא מלקק אותך, חז"ל כבר הזהירו אותנו בפרקי אבות, היזהרו ברשות שאין מקרבים לו לענת עצמם, ואין עומדים לו בשעת דחקו, הם מחפשים אותך בתור כלי למשחק, לא יותר. כשהוא לא יצריך אותך, הוא יזרוק אותך פשוט. אבל רבותיי תורה, הם יעשו הכל כדי לעזור לך. זו המטרה שלהם. מרן הרב עובדיה היה מוכן לעזוב הכל כדי לעזור ליהודי, כדי לעזור לאלמנה, כדי לעזור ליתום, כדי לעזור לעוד ילד יהודי שיכנס לתלמוד תורה. אפילו את התורה חביבה עליו. הוא היה חדור מטרה של תורה, אבל לא יודע מתי לסגור את הספר. ללכת ללמד יהודים פשוטים תורה שיכולים ללמוד דברים עצומים.
הרב בניהו שמואל עליו שלום, שם שמו אותו, סיפר שהוא ראה את הרב עובדיה 10 שנים בקביעות לומד עם הרב מרדכי שרעבי חברותא בקבלה. והרב עובדיה היה אומר עליו שבחים אין קץ בתורת הקבלה, כמה היה גדול. וכמה הרב עובדיה הסתיר את עצמו, לא חיפש רעש וצלצולים. פעם אחת בשיעור, לפעמים הוא היה נאבד. אם הרב עובדיה מדבר, הוא לא בעולם הזה. היה מדבר, פתאום אחד אומר, אתם יודעים שיוד כבב כזה בניקוד כזה, זה חסד, זה גבורה, זה תפארת, וסדר העולמות. עכשיו הוא מדבר, פתאום הוא התעורר כזה, מה אני מדבר עכשיו, מה זה, קשור? החילה, בואו נחזור לעניין שלנו, עכשיו אנחנו לא מקובלים, בואו נחזור. תראה, זה מבין, אף פעם לא דיבר על זה, כאילו, אתה רואה את הגדולה שלהם, את העוצמה של האנשים האלה. בואו נראה רבותיי, צילח בעקבי הצון ורעי את גדויותיך על משכנות הרועים. אלה הרועים האמיתיים שהיו מוכנים למות למענם ישראל. בעולם יהיה איתנו, שנזכה באמת כולנו להיות חדורי מטרה וללכת בקו ישר ונכון. נזכה בעזרת השם לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון. דיסק, דיסק און קי, כן רבותיי, כדאי מאוד לכל אחד לקחת, לשמוע בדרכים. אתה גם נוסע באוטו, תשמע דברים רציניים, חבל לשמוע שטויות ברדיו. פעם אחד בא לפה מישהו, היום הוא בא על תשובה גדול, נהג מסעית, רועי קוראים לו, הגיע לפה יום אחד לשיעור, מי שזוכר אותו היה מגיע לפה, 8 עגילים בכל האוזן, עם קוקו, אני יודע איך הגיע לפה, הגיע, היום רבותיי, בן פורת יוסף חרדי, מגיע לשיעורים, לומד, פלא פלאות, הוא אומר לי, הרב, הייתי שומע כל היום, לא יודע, גלי צהל, גלגלץ, בלבלץ, בלבולי צהל, בלבולי שכל, לא יודע מה הייתי שומע, מאז אומר, אני שומע אותך כל היום דיסקי, אומר, אתה לא יודע, זה מה שחיזק אותי. אז הנה, יש לך דיסק און קי, 800 ומשהו דרשות לשמוע, 50 שקל אתה קונה עולם הבא. מי לא שם דבר כזה באוטו, שומע דברי תורה, דבר גדול ועצום. רבותיי, אתם לא מבינים מה הסרטונים עושים. אני אומר לכם, אנשים לא מבינים. הסרטונים עושים עבודה נפלאה בשטח. רבותיי, כל אחד מאיתנו חייב להיות חדור מטרה. כמו אברהם אבינו שהיה הולך ממקום למקום לחזק את הבריות. היום אתה לא צריך ללכת רחוק. זה הולך במקומך. סרטון אחד אתה שולח ואתה מזכה את האחר. דבר גדול ועצום. יש כאן את, את החוברות של מלאכת יוסף. על דש ועל בורר, רבותיי. כל אחד יכול לזכות. סך הכל 10 שקלים. נפלא. אפשר ללמוד בבית עם האישה, עם הילדים. גדול ועצום. מה יש לנו פה עוד? בורר הוא אומר ששבוע הבא רק יהיה, יש כאן רק את דש ו... ככה, רבותיי, יש עוד איזה משהו, את זה לא כתבו לי, אבל את זה אני חושב על זה. אני יודע שכל אחד יגיד הרב, היום המצב לא פשוט וכן פשוט, אני רק רוצה להגיד לכם משהו אחד. אני יכול להגיד לכם איפה המצב לא פשוט. בתקופה האחרונה, מאז הקורונה, רבותיי, ההוראות קבע של הישיבה שלנו ירדו ברמות שאין דברים כאלה. שהרבה אנשים מפחד, אין לנו כסף, יש לנו כסף, כאילו שזה מה שיגאל אותם, 50-100 שקל, אין לי תורמים של אלף ואלפים. יש לי תורמים על 200, 500, 600, מורידים. רבותיי, הורידו כמויות אדירות. אתם לא מבינים על מה אני מדבר איתכם. אני מבקש מכל אחד. לעשות מאמץ, לעשות הוראת קבע לישיבה, או שמישהו יכול להגדיל, או לפחות אם אתה לא עושה, אתה תדאג לחבר שלך, למישהו מהמשפחה, הלו, תעזור לישיבה הזאת, תעזור להם, תעזור למוסדות האלה שעושים כל כך הרבה טוב, כל כך הרבה, אם זה, אם זה הסרטונים, ואם זה הישיבה, ואם זה המדרשות, ואם זה העלונים, אני אמרתי לכם, רק העלונים בחודש רבותיי, 20,000 שקל, תבינו מה אני מדבר, רק העלונים האלה שאתם רואים פה. אני יכול להגיד לעצמי, הלאה, מה אני צריך לתת להם? מישהו אף אחד לא משלם על זה? בטל את העלונים האלה. לא, אנחנו רוצים שיהיה טוב לכולם. אנשים מתקשרים אליי מכל הארץ, הרב, אתה לא מבין. הרב חוטה, שמעתם על הרב חוטה שיהיה בריא? הוא היה חולה. דיברתי איתו אתמול, אמר לו, הרב, אני מקשר לך, למה אתה לא עונה לי? מסכן, מרוב לחץ שהיה לה בקורונה, שיעורים וזה, קרס, הבן אדם התמוטט. היה מאושפז בבית חולים, אומר לי, יכלתי לדבר. תשמעו מה הוא אומר לי. תקשיבו טוב, אומר לי הרב זר, תקשיב טוב. מה שנתן לי כוח בבית חולים על המיטה זה העלון שלך של שבת. שכבתי, דבר איתכם על תלמיד חכם ברמה. שכבתי במיטה ואני מתענג על כל מילה. אומר, אתה לא מבין, זה עלון מטורף. אז אני אומר לכם, זה לא שתגידו איזה בן אדם פשוט אמר, אומר לכם, אפילו תלמידי חכמים נהנים לקרוא אותו. אז אנחנו עושים טוב לאנשים. צריכים את העזרה שלכם, אחים יקרים,
שהעזרה שאתה עוזר זה לא אתה, זה השם נותן לך כוח. זכרת כי השם ככה הוא נותן לך כוח לעשות חיים. במקום לזרוק את הכסף במקומות אחרים, אנשים אומרים לי כסף, ללפה יש לו כסף. לפתוח שולחן ב-500 שקל, יש לו כסף. לטייל פה יש לו כסף, שמגיע לישיבה פתאום שם אין לו כסף. רבותיי, אפשר לעשות, וכדאי לעשות, וצריך לעשות. שכל אחד יתאמץ, ויעזור, ובעזרת השם בזכות זה יבוא לכם שפע טוב וברכה. אמן, כן יהי רצון, חזקו ובמצוות.